ביום שבו הרגו את בין לדן, טסתי לפקיסטן כדי לבקר אותו. אבל כשהגעתי הוא לא היה בבית. הוא היה כבר בים, כי קבוצה של אריות ים אמריקנים הנחיתו את המסוק שלהם לא נכון על גדר הבית בו הוא הסתתר. המסוק התרסק, ואריות הים, כמה עשרות מהם, חדרו פנימה והרגו אותו. ואלה היו חדשות גדולות, כי אמריקה, מזה כמעט 10 שנים, רודפת את מי שהפיל את מגדלי התאומים. האמריקנים כנראה לא התכוונו לנחות בתוך החצר, אלא לשלשל את אריות הים בכבל, כמו שעשו לוחמי השייטת במרמרה, לשהמסוק ירד נמוך מדי, או שהייתה לו תקלה והוא ירד לתוך החצר, משאיר את הזנב בחוץ. אריות הים התעשתו במהירות, פרצו את הדלתות שמוליכות מהחצר הפנימית, וחדרו פנימה לתוך הבית. המסוק השני משלשל את הלוחמים הנוספים לתוך החצר, והשלישי המשיך לחוג מלמעלה. Tonight I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda. אחת הסיבות לכך שהמסוקים לא התגלו, מעבר לטענה שזהו מסוק חדש עם חתימת מקם נמוכה, היא שאמריקנים בכלל לא המריאו מהבסיסים האמריקנים באפגניסטן, אלא מבסיס אמריקני גדול שנמצא בטרבלה, מרחק של כ-50 קילומטרים מערב בקו אווירי מאבוטאבאד. זמן טיסה של מספר דקות בלבד. כשהסתיימה הפעולה, הם המריאו עם גופתו של בין לדן לאפגניסטן, שנמצאת במרחק של כ-150 קילומטר, כ-20 דקות טיסה. כל המבצע האמריקני, מרגע המראה ועד חציית הגבול האפגני, נמשך לא יותר משעה וחצי. הבית של בין לדן היה בכפר בשם בילאלטאון, פרוור של עיר לא גדולה בשם אבוטאבאד, במרחק של 160 קילומטרים מצפון מערב לאסלאמאבאד. אבוטאבאד היא עיירה לא גדולה בגבעות הנמוכות של הימלאיה, בגובה של 1,200 מטרים על פני הים. נסעתי לשכונה של בין לדן, אבל הצבא והמשטרה עצרו מכוניות ולא נתנו לעיתונאים להגיע. Picture? No, I commander in Pakistan Military Academy. There is not entry in press. Why? I don't know. פניתי לדרכים צדדיות, ובדרך פגשתי את השכנים וניסיתי לברר מה הם ידעו ומי הם תומכים ולמה דווקא כאן. You live here? You live in this area? Yes, I live here. And what do you think about it? What do you think? Not the media. Media is telling everything. The people in this neighborhood, they knew that Bin Laden is here? You knew that Bin Laden is here? You do not support Al-Qaeda? No. As I told you, that this is a surprise for us that in this incident someone is killed. Oh, I think this whole, you know, operation is around 50 or 20 minutes. The helicopters takes 3 rounds. In 3 rounds, there are 3 blasts. And after that, it's a big blast. And it's, we came to know, it's, you know, fire is coming from their sides. We just came to know that helicopter is crashed. In the morning, when Obama announced that someone is killed in this incident, yes. At that time we came to know, oh my God, this is a surprise for us. Still, people is not believe. We cannot accept that Obama is here and killed. We cannot believe. Obama is not here and killed. It's Bin Laden. Yes. Obama is in the US. Yes. Osama, I'm sorry, Osama Obama. No, not Obama. Are you sorry for him? If it's Osama. Yes, we are sorry. You're sorry? Yes, we are sorry. You like him? Osama for 2012 election. עתיק רחמן הוא בעל בית קפה האינטרנט של אבוטאבאד. בין לדן עבד עם שליחים ששלחו את המסרים שלו וקיבלו אותם דרך האינטרנט. הקפה הזה היה בהחלט יכול להיות אחד ממקורות השיגור והקבלה. Did you ever hear that Bin Laden is living? No. Never. We can't expect that the high profile here in Bilal town. Do they support Bin Laden in these areas? No, it's just we can say that the Osama is a we can say that terrorist because the Pakistani government also behind him and the Americans also behind him, so nobody can support him. Is so the people do not support him. Maybe some people support him, maybe not. מה שיפה באבוטאבאד, שהיא מרכז של הצבא הפקיסטני. יש בה אקדמיה צבאית, בסיס של תותחנים, בית חולים צבאי ועוד 2 מחנות. כל זה במרחק של 1.5 קילומטר מהבית של בין לדן. אוסמה? בין לדן. בין לדן.
אחר הצהריים נפתחו סביבות הבית לעיתונאים שהציפו את המקום. בצד הצפוני של הבית סיפרו השכנים מה ידעו ומה לא ידעו. הם כמובן טענו שלא ידעו. מתחת לרגלי השוטרים צמחו שיחי קנאביס אינדיקה, מה שמכונה גנג'ה בתת היבשת ההודית. גידול בר שהעיתונות האמריקנית מיד יחסה לאוסם. They have seen no, they haven't. They haven't. They say that the people who are living here, their children, they've been going to the school here. So that's what he's telling me. So whom did they kill? You'll have to ask him. He's saying that it was, they have no idea. They just, I don't even know whether he said that they took anyone from here or not. The people that I've spoken to, the analysts, they are saying that, you know, this is a stronghold of the military, Pakistani military, and they are just trying to portray a bad image of the military by, you know, showing that in a stronghold of Pakistan military in Pakistan, they have conducted this operation, and now they basically have brought the Pakistan military into the spotlight. So they're going to grill them now. Let's see. המתחם היה מוקף בחומה של כ-5 מטרים, ושעריו הנעולים נשמרו על ידי המשטרה הפקיסטנית. קצין הקומנדו הפקיסטני איתו דיברתי לא ידע שאמריקנים באים. אמריקנים לא סומכים על הפקיסטנים מסיבות מובנות. מאחוריי זה הבית של בן לאדן. כאן הוא גר, ככה אומרים, אוסמה. זאת אומרת, לא בטוח, כי אף אחד מהשכנים לא ראה אותו ואף אחד לא יודע, ואף אחד לא ראה את הילדים שלו, למרות שהיו פה 13, למרות שהמתחם הוא גדול. האם זה מבודד? וואלה, מרחק כזה של כמה עשרות מטרים מהבתים הקרובים, קשה להאמין שאף אחד לא ידע ואף אחד לא ראה. אבל האמריקאים אפילו לא שאלו את הצבא הפקיסטני אם להיכנס או לא. נסו, לקחו, הרגו, הלכו. אוסמה is my brother! No! אוסמה, אוסמה! Osama, no finish. Osama is alive. Is alive. Okay. Not killing Osama. What is that killing Osama? Yeah, yeah, you tell me. Yeah, yeah, yeah. Aha, I'm here, Rina. The house belongs to Arshid Khan. And you know Arshid Khan? I don't know. He belongs to Charsada, Tangi. Peshawar, Peshawar. Ah, Peshawar. So he's a Pashtun. Arshid belongs to Peshawar. Okay. Owner of this house. So this is Pashtun people. Mm. Yes, Pashtun. Yeah. נכון שהבוט הבד לא תומכת באוסמה, אבל היא גם לא הייתה נגדו. מקור התמיכה בטליבן ובאל-קאידה נמצא באזור הגבול שבין פקיסטן לאפגניסטן, מדרום לעיר המחוז פשאוור. מרגע שחצינו מהפנג'אב לארצם של הפשטונים, היה מושטף, הנהג, בלחץ גדול. Problems in Islamabad? Islamabad is no problem, actually a big army and ranger and police together is no problem. And where is problem now in Pakistan? Pakistan actually near 160 kilometer, 160 kilometer Peshawar to near, and problem is Al-Qaeda is bomb blast here is no find is blue. Where, in Peshawar? Peshawar. פקיסטן אמנם נולדה ב-1947 כדי לייסד מדינה למוסלמים של תת היבשת ההודית, אבל אין בה אחידות. בחלק הצפוני, בהימאליה, חיים שבטים שהקשר שלהם לאסלאם אבד רופף. במרכז המדינה חיים הפנג'אבים שמנהליו של המקום. בדרום נמצאים הבלוצ'ים שמאוכלוסייה לא יציבה לאורך הגבול האיראני, ובמערב נמצאים הפשטונים תומכי הטליבן שחיים בפקיסטן ובאפגניסטן. באפגניסטן נלחמים בהם האמריקאים והטאג'יקים האפגנים. בפקיסטן הם נהנים מחופש פעולה שמתבטא בכך שפקיסטן הפכה בעצם לעורף המאבק של הטליבן באמריקנים ובתומכיהם האפגנים ולבסיס תמיכה באל-קאידה. לבסיס התמיכה הזה נסעתי. You speak English? No, no English. עצרתי להגיד שלום לפטנים שנמצאו צמר בנהר. אינקו. אוסמה? No, Never. After bad. Yeah, crushed. So this is Taliban they did? מושטף עצר ליד שרידי שיירה של נאטו, שהותקפה וחוסלה על ידי הטליבן לפני חודשיים, באמצע הדרך בין אסלאמאבד לפשאוור, במרחק של כמה קילומטרים מהבסיס האמריקני הגדול בטרבלה, שממנו כנראה המריאו המסוקים לבוט הבא. You like the bomb people?
Our people Pathan like is terrorists, no. Good discipline Pathan like. Good discipline. And all the terrorists of Pathan? Terrorists Pathan is Peshawar area and other area. Is Akhwan people is I know like is terrorism. No Punjabi terrorist? Oh, no, no Punjabi terrorist. No, no. Good discipline. פשאוואר היא עיר של 3 מיליון אנשים, בירת האזור השבטי של צ'רבסה, ופיגוע הנקמה של הטליבן הפקיסטני היכה בשבק דאר, 30 קילומטרים צפונה ממנה. בימים רגילים, חוסר החוק והשלטון מיטיב עם פשאוואר, וזה המקום בו יכול אדם לקנות בזול כמעט כל דבר, מרובה ועד מחשב במחירים הזולים בעולם. אין פה מכס ואין פיקוח. פשאוואר היא התחנה החשובה על דרך המשי, שמחברת את הודו עם אפגניסטן, והיא אי של שקט יחסי. מדרום לה נמצא האזור שהמדינה הפקיסטנית לא שולטת בו, ולכן נסעתי אליו כדי לראות עד כמה היא לא שולטת בו. עצרנו לשתות מילקשייק ביציאה מפשאוואר דרומה, חם פה. הפשטונים שם אמרו שכל מה שמדרום הוא מסוכן, ושכדאי שלפחות תחליף את הבגדים לשרוואל קמיז, בגדים מקומיים. אבל מנסיעות קודמות אני יודע שגם אם אני לובש שרוואל קמיז, זה לא ממש מטעה את המקומיים. Actually, other people is very dangerous. He's not dangerous. No dangerous, no danger. Another, anybody, no problem is. Dress is changed. Then you don't have to do anything. You give us a salwar kameez. You give us a salwar kameez. In my opinion, it's a bad thing. Or then, you change your clothes. Dara is 40 kilometers from Daroma to Peshawar. זו ארץ הטליבן, בה לא שולטים הצבא והמשטרה. ובדארה עצמה מייצרים הפתנים נשק כבר יותר מ-100 שנה. הבריטים, בזמן ששלטו בהודו, אפשרו לפתנים לייצר לעצמם נשק כדי שישבו בשקט וישמרו על הגבול. הפקיסטנים המשיכו במסורת הזאת. ועכשיו, המסורת משמשת לספק נשק עצמאי מכל מיני סוגים, קודם למוג'הידין שנלחמו ברוסים, והיום לטליבן ואל-קאידה שנלחמים באמריקנים. והצבא הפקיסטני והמשטרה מעלים עם עין. כדי שהפתנים, שהם כמעט 20% מהאוכלוסייה הפקיסטנית, ישמרו על שקט. Running position, okay? מושטף עצר במחסום משטרה כדי לברר, אולי כדי לנסות, לבקש מהשוטרים שימנעו מאיתנו לנסוע לתוך ארץ הטליבן. השוטרים חייכו ואמרו שזה מסוכן, שהם לא יבואו איתנו, שגם הצבא לא שולט באזורים האלה, ושאם אנחנו עושים לדארה, שלא נעז לרדת מהרכב, אלא נציץ ונמהר לצאת. Outside, no. Maybe one policeman come with us? No, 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 help, no. Not police. Not police? No, not police. Army. Army, yeah. आर्मी तो कोई उन्हें तो सन कुछ नहीं करना आर्मी नीचे है ना हाँ हाँ दरे के अंदर तो आर्मी नहीं होता अलीगल आउट नीचे जाओगे ना तालिबान प्रॉब्लम हाँ प्रॉब्लम मेनी मेनी प्रॉब्लम्स तो फिर उसके लिए क्या आला ये ना कोई प्रॉब्लम फॉर यू आल्सो यस हाँ आल्सो प्रॉब्लम इज नो पुलिस इस एरिया डेंजर इज नो पुलिस नो कंट्रोल आर्मी नो नो आर्मी आर्मी नो कंट्रोल और एक्चुअली is I driving you front seat to here is away is shoot is no responsible no other is finish I finish no responsible you personal responsible you personal yeah, is no problem big problem acha nahi main bazaar ke upar se jana hai to phir tasveerein le sakte hain Are you afraid? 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 Hoff. You don't like Dara? No, Dara and terrorists is a problem. His problem, your problem. Kalashnikov? Yes, Kalashnikov. Kalashnikov is 50. He's 75 goalies. 75 goalie magazine. 2 magazine. Kalashnikov is very, very big Kalashnikov. Left and right shop. So these shops are only for Al-Qaeda?
Al-Qaeda, only Qaeda. Only Al-Qaeda shop. It's big problem dara, big problem dara, all Muslim problem dara. Pakistan is other areas, Karachi problem dara, Lahore problem dara. All this is the two or three minute new bomb is the completed. Is here the here on the pocket is bus service is go to Peshawar, Peshawar to 2 hours only time is on Rawalpindi is drill, is other Lahore is drill, Gujranwala is drill. שנינו השתתקנו כשנכנסנו לדרה. היתרון היחיד שעמד לצדנו הוא ההפתעה. שום דבר לא היה מגן עליי אם היו מזהים אותי כזר. היום אחרי שהרגו את אוסמה בן לאדן, היה דמי מותר. וגם בימים רגילים זה לא מקום שמסתובבים בו. אבל אני רציתי לראות אם מישהו שולט בדרה, ואם אכן ייצור הנשק נמשך בה כרגיל. הפשטונים, הטליבן, אל-קאידה, שולטים בדרה. יצאנו מדרה וחזרנו לכיוון פשאור ואיסלאם אבד על הדרך המהירה. פקיסטן היא מדינה שברירית בחיות קבוצות שונות של פנג'אבים, בלוצ'ים, קשמירים, פטנים ואחרים. מה שמאחד את הארץ בעלת האוכלוסייה המוסלמית השנייה בגודלה בעולם, 170 מיליון נפש, הוא האיסלאם. פחות מ-20% בערך תומכים ברעיונות של אל-קאידה והטליבן. השאר לא מתנגדים, אבל דוחים את פרשנות הטרור. אבל מכיוון שהמדינה לא חזקה מספיק כדי לכפות את רצונה, היא מתפתלת בין סיוע ונשק מאמריקה, כסף מסין ומסעודיה, ולחץ של פשטונים שרוצים לעשות את מה שהם רוצים. ובתוך כל זה, מדענים שהצליחו לייצר ארסנל גרעיני במדינה שבה אין כביש אחד בלי בורות.